להיות איתה, הנה, עונה שלישית. שלום עליכם! בוקר הכל, אה? 9 שנים אנחנו כבר ביחד. וזה כזה, תמיד כיף. סוג של משפחה. גם שחקן בחסד וגם עושה שיער. שיטת הטלטלה זה סודית. יש איזו סצנה שאני, רק אני מצלם מהטלפון, זאת אומרת, זה הכל מה-POV שלי, וזה מגניב. הנה היוצר. אני צריך אותו לסט. קדימה. בטי שחקן, חבר'ה, בואו! מי הכי מאחר לסט? זה ברור שזה אתה. אני לא אוהב את האוגניים בלבד. שאלה. אתה בעצמך הצבעת. כן. כשקראתי את התסריט בפעם הראשונה, הופתעתי, כי דברים הולכים להשתנות. מהתאונה שעמוס ונועה עברו ללידה מרגשת, אבל לא יכול לספר לכם של מי, כי אסי יהרוג אותי. מה שכן, זה הולך להיות מפתיע. אתם בעיקר הולכים ליהנות. עונה מדהימה. לפני 10 שנים התחלנו את העבודה על הסדרה, זה מטורף. תחשבי, יום צילום האחרון שלי להיות איתה, תראי. התחלנו את הצילומים כשהיו לנו ילדות בנות 30 שנה. אתה תתגעגע לעמוס? כל הדבר הזה שנקרא להיות איתה זה חלק נכבד מאוד בחיים שלי, בקריירה שלי. אני חושב שיש אותי לפני להיות איתה ויש אותי אחרי להיות איתה. אין לי ספק שכן.